עיתונאים של הפועל אלטשולר שחם. תמיד, כמו תמיד, בתחילת השנה אנחנו עושים את מסיבת העיתונאים, בהם אנחנו סוקרים את האגודה, קצת מה עשינו, וכמובן את המטרות לשנה הבאה. אבל לפני שאנחנו נתחיל לזכור את הדברים האלו, אני רוצה להודות בהזדמנות הזאת לספונסרים שלנו, בראשותו של אלטשולר שחם כמובן, בית ההשקעות, כולל המקום שאנחנו יושבים בו כרגע כספונסר שלנו בוונציה. הספונסרים האלו מהווים את הדלק שמניע בעצם את האגודה, ועל זה אנחנו מאוד מאוד מודים להם. הדבר שאולי צריך לציין בעניין הזה זה שרוב הספונסרים שלנו רצים איתנו כבר הרבה שנים, וזה מראה על איזושהי שביעות רצון בינינו, ביחסים בינינו, ואנחנו מאוד מאוד שמחים על זה ועל היציבות שהם מעניקים לנו בזה שהם נשארים איתנו. את הדלק הזה שהספונסרים תורמים לנו בעצם מניע את המנוע שהעיר שבה אנחנו יושבים וראש העיר של עיריית ראשון לציון, מר דוב צור, בעצם מספק לנו, זה המנוע ובעצם את התשתית ואת הבסיס לרוץ. העיר ראשון לציון תומכת בספורט, ואני חושב שרואים את זה בהישגים גם אצלנו, ובעיקר באצלנו כמובן. באותה נשימה צריך לציין גם את החברה העירונית בראשותו של אלי פולק, עם סמנכ"ל אמיר סולרסקי, שתומך, עוזר גם באולמות, גם בתשתית, ציוד וכן הלאה. אני גם רוצה לנצל את ההזדמנות ולמסור לו את תנחומיי לגבי פטירתו של אחיו, שלא ידעו יותר צער. אגודת הפועל ראשון לציון מנוהלת בהתנדבות, את זה כולם יודעים. זה המקום בעצם להציג את התפקידים ולהסביר לכם מי עושה מה. אז יש את ליאור לידי, שהוא ממלא המקום, בן ציפינקה, שהוא מנהל הקבוצה הבוגרת וחבר הנהלה, עמית בר, שהוא מנהל מחלקת הנוער, ותכף ניגע גם במחלקת הנוער, מוני דנון המנכ"ל, יוסי גלאזר בשיווק, ויאנקל'ה יעקובוביץ', חבר הנהלה. מעל הכל כמובן נשיא הכבוד שלנו אברהם זנדקרן, שמלווה את האגודה ב-30 שנה האחרונות, ושתי נשיאי הכבוד שלנו, איציק פרנקל ועמי שדה, שיושבים איתנו כאן, וגם הם עתירי עשייה בכדוריד הישראלי. לגבי מחלקת הנוער, מחלקת הנוער של הפועל ראשון לציון מציגה את ההישגים הכי טובים שקיימים בכדוריד הישראלי. אנחנו מגדלים ילדים תחת תנאים מושווים לחלוטין לקבוצה הבוגרת, וזה כולל מאמן כושר ומאמן אתלטיקה ודיאטיקנית וכל תמיכה אחרת שהבוגרים מקבלים יורדת למחלקת הנוער. כל זה בראשותו של סער פרנקל, שמעבר להיותו מאמן הבוגרת הוא גם המנהל המקצועי של מחלקת הנוער, ומאמנים כמו איתן מדמוני, לייזי ורד, ג'וני אולייניק, שמאמנים את מחלקת הנוער, שהם מבחירי המאמנים בארץ. השנה גם אנחנו מצרפים אלינו מאמן חדש, רועי ססי, שיצטרף ויאמן את כיתות ט' שלנו. בסך הכל מחלקת הנוער שלנו לקחה את הכי הרבה תארים השנה, ואני מקווה מאוד שגם בשנה הבאה זה ימשיך. קבוצת הנשים שלנו מתחרה בליגת העל כמובן, מתחרה בטופ של הליגה. קשה מאוד בנשים, אבל אנחנו ממשיכים להשתדל ולדחוף את קבוצות הנשים בנתינת תנאים, בהבנה, בגמישות בלוחות האימונים וכן הלאה. ואנחנו באמת קוראים מפה לבנות צעירות ולנשים להצטרף לספורט הנפלא הזה, ואנחנו מקווים שבאמת נמשיך לפתח גם שם. סיכום קצר זה שבסך הכל מתוארת פה אגודה, ואני רוצה לשים דגש על העניין הזה, אגודה. יש, ואני לא רוצה לעשות השוואות, אבל כשאתה מנהל אגודה ויש לך נוער ויש לך בית ספר ויש לך נשים ויש לך שלוש קבוצות בוגרים, כל הדברים האלו בעצם מייצבים אותנו כאגודה מאוד מאוד יציבה, שבעצם מלמדת כדוריד הכי איכותי, מחנכת ילדים לערכים וחינוך. ואחרי שסקרתי את מה שסקרתי עכשיו, אנחנו נעביר אתכם לדורון שמחי, ואחרי זה לקבוצה הבוגרת, שיתנו לכם בעצם סקירה של הקבוצה הבוגרת.
בתהליך ייכנס גם ראש העיר, ואנחנו נכבד אותו, וכשהוא ייכנס הוא יוכל באמת לומר את דברו. אז דורון, בבקשה. תודה רבה. צהריים טובים לכולם. אני תמיד שמח וגאה להיות במועדון המפואר הזה של הפועל ראשון לציון. עבורי, בשנים האחרונות, הפועל ראשון לציון הפכה להיות המצפן של הכדוריד הישראלי, ושכזו, אז היא הפכה להיות המובילה בתחום הארגוני, בתחום המקצועי ובתחום הניהולי, וזה משבח ומשביח את ענף הכדוריד. ואני רוצה להודות פה לכל מי שעושה במלאכה, ואנשים רבים עושים במלאכה, הן בהנהלה והן בצד המקצועי, שמקדמים את ענף הכדוריד ואת ראשון בפרט. אני רק אספר לכם שלפחות בדברים שקשורים לקבוצה, בשנה הקרובה גם נבחרת העתודה וגם נבחרת הנוער ייקחו חלק במשחקי בליגה. הנבחרת העתודה תשחק עד ינואר נגד הליגה הראשונה, ונבחרת הנוער תשחק בליגה השנייה עד ינואר, שיהיו מוכנות למשחקים שלהם. ולחזור לפועל ראשון לציון, אני רוצה לאחל לכם עונה מוצלחת אחרי זכייה באליפות. אתם היום אמרתכם המצפן של הכדוריד, תמשיכו בדרך שלכם. העונה הזו היא עונה חשובה לכולנו בדרך וההכנות שלנו. אני רוצה להודות לכולם, תודה רבה, ושיהיה לכם שנה טובה וחג שמח. תודה. עוד? פה? מול הפה. טוב? צהריים טובים לכולם. שמח לשבת כאן עוד פעם, אפילו מתרגש, כמו בכל תחילת עונה, ואני שמח שנבנית פה מסורת של מועדון שמכבד את עצמו, מכבד את הקהילה שלו, את האוהדים, את התקשורת שעוטפת אותו. עושים מסיבות עיתונאים ברמה מקצועית, כיאה למועדון ספורט איכותי ביותר. העונה הקודמת הסתיימה בצורה נפלאה אפילו, עם זכייה באליפות. נכון שבמהלך העונה היו עליות וירידות וקצת משברים אפילו, אבל בישורת האחרונה ככה התעשתנו כולנו על עצמנו, גילינו אופי, והסיום כאמור היה מתוק, ומתוק מאוד אפילו. בתוך כל העליות והירידות האלה היה לנו, כמו בכל שנה, שלוש מטרות. שני תארים ושתי מטרות וקידום של שחקני בית, שחקנים צעירים. אני חושב שבשניים, שתיים משלוש המטרות עמדנו, שזה זכייה בתואר החשוב, וזה המשך שדרוג של הצעירים, זה כבר לא שילוב שלהם, כי הם השתלבו עונה לפני זה, ובשתיים גמרתי מהמטרות עמדנו. הקיץ, השינוי הבולט בעצם, שאחרי שני קיצים שעשינו הרבה חילופים בסגלים שבין עונה לעונה, בעצם נערכו שני חילופים. עזב אותנו ניב פישלוביץ' פיש, שמושל לנס ציונה, ועזב בויאן בוטוליה. הגיעו שני שחקנים במקומו, אפיק לוי, שחוזר מהשלה של 3-4 עונות, והגיע תיאומיר דודר, ובעצם שר הסגל, 90% מהסגל של שנה שעברה שזכה באליפות נמצא פה. טיפה דיללנו אותו עם סטאס ועם אסף, ששחררנו אותם לשחק קצת יותר. ובעצם 90% השחקנים שבאמת ראויים להיות פה, הצדיקו את האשראי שהם קיבלו, השתדרגו וגם זכו בתארים בשנתיים האחרונות, נשארים פה. ואני מאמין בהמשכיות, אני מאמין בהתמדה, ובגלל זה השתדלנו שהסגל יישאר כמו שהוא, ואני שמח שכולם נשארו. עוד נתון בולט הוא שיש לנו ממש כמות מושלים שהיא ברמה של יכולים להיות בכל יום נתון בנבחרת ישראל. שני השוערים שלנו, מושיקו ופיש, עידן יאיש, ממתות אבל עם אווירה מתחת לכל הצענן. השאלה אם אפשר לקרוא לזה סולחה. אפשר לומר שיש איזשהו, קודם כל סוג של הידברות, וברגע ש...